למעשה את יום ההולדת עם ברכות של כוסית, ויש גם יין מי שירצה, אבל אני לא שותה יין, זה לא משנה, כל אחד שירים כוסית. נמשיך לראות את האוכל לפני שאנחנו קופצים עליו. זה חלק מהאורחים הנהדרים שלי, שעוד מעט הם ייתנו לי את הברכות. שלב הברכות הוא השלב הכי חשוב ביום ההולדת. אל תשכחו לחכות. טוב, פה יש טעימות שונות של מתוקים ופיצוחים, ונמשיך הלאה. פה יש כל מיני, איך נקרא לזה? סלטים וקדימונים, ואתם עוד לא יודעים איזה פשטידות מחכות לנו מהתנור, זה יהיה השלב הבא. פה נמצא רועי, שמאתמול בלילה בא לעזור לנו, הגיע במיוחד מגבעת יואב, איש מקסים, רופא שיניים, אוהב אותך רועי, תודה על כל העזרה שלך. עוד מעט יש שלב הברכות בחוץ, כרגע רק אני מצלם. נמצא פינצ'י שמסתובב לנו בין הרגליים ואומר מי ייתן לי לאכול, כי הוא לא מוכן ללכת לבד לצלחת שלו, צריכים כל הזמן לתת לו. נסיך, נסיך. אוקיי, עכשיו הבת שלי הנהדרת לימור נותנת לי ברכה, בבקשה, ברכתך, ברכתך אהובה. אז המון מזל טוב לאבא היקר, אוהבים אותך המון, גם ממתן, הנכד שלך המתוק, ואיציק בעלי המאמן, ושיהיה לך בהצלחה עם רינה, ושתמשיך לעשות עוד הרבה טיולים. תודה רבה, אהובה שלי. עכשיו אני מצלם את חנה, שהיא אימא ללא צירי לידה, שהכרתי בטיול בתאילנד. בבקשה. אדוני, אני מברכת אותך עד 120, הרבה בריאות, טיולים, שתצליח עם רינה שלך עד 120, בריא ושלם. תודה רבה. הטיול הבא לקרוא לך? לקרוא לי, אני באה. יאללה. מזל טוב. לדודו היקר אמרת? כן. אוקיי, תמשיכי. מזל טוב ליום ההולדת. ברכות לבביות מכל הלב, שתצליח בכל העסקים שאתה עושה. שטויות עסקים, באהבה, שכי חסות. שתמשיך להיות חברמן, שתאהב את רינה, תבלו, ושנצא הרבה, הרבה יחד. תודה רבה מקרב לב. דברי, דודו, הכרת אותי היום. קודם כל, הכרת אותי היום. הכרנו היום, נעים מאוד. אני שמחה לזוגיות שלכם, מאחלת לכם הצלחה. יום הולדת שמח לך, ו... ושנים ארוכות ביחד, וטיולים וכיפים. אבל... ואהבה ביחד. ועכשיו את אחותי, זאת אומרת שאני מחויב לך בכל נושא למעט כסף. מתי שאת רוצה, את לוקחת את הטלפון שלי, בסדר? בכיף, בכיף. יאללה, יש לך עוד אח במשפחה. יהודה זה עוד אח שלי, שהכרתי אותו למעשה בתאילנד, והוא הבן של חנה, האימא שאימצה אותי. כן, יהודה, מה יש לך להגיד? טוב, דודו, בלעדיך לא היה לנו את הטיול הזה בתאילנד שכל כך נהננו, ומאחל לך הרבה הצלחה עם החיים הזוגיים, עם רינה, והרבה מזל טוב. תודה רבה, אח שלי.